Avi, en quelle langue tu parles? En anglais. En anglais. Quand j'ai été anglais, ça et l'international. Espagnol, marocain. טוב. בפרשת כי תצא מדובר על מצווה שהיא ממש מתכתבת עם האירוע שאנחנו משתתפים בו עכשיו. זה שילוח הכלב. שלח, תשלח את האם. והשאלה היא, זה שהאם משתלחת, זה יכול להיות השכינה, זה יכול להיות הציפורים, זה יכול להיות האם הפרטית. אז התורה מלמדת אותנו שיש לשילוח האם משמעות. את הבנים תיקח לך. ולפי ספר הזוהר, האם שמדובר עליה שם היא השכינה. ושילוח הכן, או שילוח האם, זה הגלות. מכל גלות, זה הדבר הקשה ביותר שעם ישראל עבר. מכל גלות בסוף יש רווח. תמיד אפשר לשאול אם הרווח היה שווה, אבל יש תמיד רווח. אומר הזוהר, כיוון שיש 3 רווחים שלוקחים מן הקן, האפרוחים, הביצים, אפרוחים, בנים, מכאן שיש 3 גלויות. זהו. לא צריך יותר מזה. גלות מצרים, גלות בבל, גלות אדום. מגלות מצרים אנחנו יוצאים עם ביצים. מגלות בבל, אפרוחים, מגלות אדום, בנים. אומר הזוהר, מה זה הביצים, האפרוחים והבנים? זה נקרא משנה קבלה. זה מה שיצא לנו משלושת הגלויות האלה. מגלות מצרים יצאנו עם תורה שבכתב, מגלות בבל, תלמוד בבלי, מגלות אדום יצאנו, ברוך השם, זה היה קשה לצאת, אבל יצאנו, ויש לנו תורת הקבלה. טוב, תגידו, זה דברים גדולים. אבל אנחנו לומדים מזה שמהגלויות אנחנו צריכים להוציא משהו. והנפטרת היא בעצם מסרה בידינו את 3 הדברים האלה. את הביצים, את האפרוחים ואת הבנים. ביצים, אם נלך לפי הזוהר שמדובר על המקרא, הזיכרון של המקרא זה להיזכר בארץ ישראל. מה שבעצם הביא להופעתה של התנועה הציונית, השיבה לציון, זה הרומנטיקה התנ"כית של הציונים הראשונים. והיא גם מסרה בידינו את אהבתה לתורה. כן? הבית, כפי שאבי ציין, התנהל על פי התורה. שזה עולם ההלכה שנמסר מגלות בבל. ומה נשאר לנו מגלות אדום? מה שתורת הקבלה מלמדת, תורת הקבלה. תורת הקבלה מלמדת את ערכו הסגולי של עם ישראל. ואחד הדברים הבולטים שהכרתי אצל קלודין זה אהבה ללא גבול לעם ישראל. וזה בעצם, זה הבנים. אפרוחים, ביצים, בנים. עד כאן החלק הראשון, אני אתרגם את עצמי. Je passe au français, mais ne vous en faites pas, ce n'est que la première partie. Dans la paracha de cette semaine, un des commandements dont il est question, c'est le commandement de ce qu'on appelle le renvoi de la mer. Ce qui est d'actualité pour cet événement auquel nous participons. C'est quoi le renvoi de la mer? Si vous trouvez un nid et que dans ce nid il y a des œufs,
ou des oisillons, ou des poussins, alors la Torah interdit de s'emparer du Nil ou de son contenu avant d'avoir renvoyé la mer. Alors, pour le Zohar, la mer en question, c'est une métaphore. Ça représente la Shekhinah, la présence de Dieu parmi Israël. Et donc le renvoi de la Shekhinah, c'est l'exil. Et comme la Torah nous parle de 3 contenus possibles du Nil, ça veut donc dire qu'il y a 3 exils. Effectivement, dans notre histoire, nous avons connu 3 exils et ça suffit. L'exil d'Égypte, l'exil de Babylone et l'exil d'Édom, de Rome. De ces 3 exils, nous sommes sortis. Mais avec toute la souffrance que l'exil représente, et ce n'est pas n'importe quoi, les souffrances de l'exil, il suffit d'étudier un peu notre histoire et de voir également la documentation sur la Shoah, eh bien, malgré tout, il y a un bénéfice. On peut se demander si ça valait la peine, mais en tout cas, il y a un bénéfice. C'est soit, selon le langage de la Torah, soit des œufs, soit des oisillons, soit des fils. Ce sont les 3 expressions employées par la Torah pour parler du contenu du Nil. Et le Zohar explique qu'il s'agit de la loi écrite, la Bible, ça c'est les œufs, et la loi orale, ça c'est les oisillons, et la loi ésotérique, la Kabbale, ça c'est les fils. En sortant d'Égypte, nous avons reçu la loi écrite. En sortant de Babylone, nous avons eu le Talmud babylonien, et en sortant de Édom, nous avons la Kabbale. Et en fait, ça correspond à trois amours du peuple juif, qui étaient également les 3 amours de Claudine. La Bible, la loi écrite, nous a transmis l'amour d'Eretz Israël. Tout le sionisme moderne n'est compréhensible qu'à la lumière du romantisme biblique. C'est par nostalgie de la Bible que les sionistes ont fondé l'État d'Israël. Ça, c'est les œufs. Et c'est le deuxième, ça, l'amour d'Eretz Israël chez Claudine, ça on connaît. Et l'amour de la Torah aussi, la manière dont cette maison était gérée, c'était à la lumière de la Torah. Et qu'est-ce que nous enseigne la Kabbale? La Kabbale nous enseigne la valeur intrinsèque du peuple juif, ce qu'on appelle la Ségoula. Et il suffit d'avoir connu un petit peu Claudine pour voir à quel point son amour du peuple juif était immense, inconditionnel, infini. Et donc, on peut dire que dans le renvoi de la mer, nous héritons de ces 3 amours, l'amour d'Eretz Israël, de la Torah et du peuple d'Israël. Maintenant, je vais continuer en hébreu, je n'ai pas fini. עכשיו אני ממשיך בעברית, לא גמור. בפרשה יש שתי מצוות של זיכרון. ואנחנו יודעים עד כמה שעבודתה של הנפטרת הייתה קשורה לזיכרון. ויש 2 זיכרונות. זכור את אשר עשה השם אלוהיך למרים, וזכור את אשר עשה לך עמלק. זה 2 דברים. צריך לזכור. התורה נותנת הדגשה של הזיכרון על הפה ועל הברית. כלומר, עמלק, לפי המדרשים, פוגע בברית, ומרים פגעה בדיבור. ושני הזיכרונות האלה היו לקלודין. היא שמרה על הפה. אנחנו רואים כמה שהיא שמרה על הפה. מה שהיא לא אמרה. ואנחנו יודעים כמה שהיא עשתה ולזכור את אשר עשה לנו עמלק. זה גם חלק מן הלימוד הגדול שיש לנו לקבל מהקרנה של האישיות הגדולה הזאת. Je passe au français. Il y a dans la paracha 2 commandements de souvenir. Le souvenir, c'était central dans l'identité de Claudine. Et quels sont les 2 commandements de souvenir? Souviens-toi de ce que Dieu a fait à Myriam et souviens-toi de ce que tu as fait à Malak.
C'est-à-dire les deux souvenirs de nous préserver de l'oubli de deux choses. De la pureté de la parole, c'était ça la punition de Myriam, et la pureté de la vie personnelle. En effet, ce qu'attaquait Amalek, c'était la pureté de la... Comment ? Des mœurs, oui, je vais plus loin. De la transmission générationnelle. C'est ça que Amalek voulait attaquer. Et c'était ça le travail de Claudine. Elle savait se taire. Et maintenant, on comprend à quel point elle se taisait et à quel point elle préservait le souvenir pour Israël de ce que nous a fait Amalek. Ça fait aussi partie de son héritage, l'héritage de cette grande personne que nous avons eu le privilège de côtoyer.